בדצמבר 2016 ביקה ראש הממשלה נתניהו בקזחסטן שבמרכז אסיה. זהו הביקור הראשון של ראש ממשלה ישראלי במדינה זו. קזחסטן היא מדינה בעלת משמעות כלכלית ודיפלומטית גדולה לישראל, והיחסים המתחזקים בין המדינות הם בעלי חשיבות גדולה לישראל. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור מי היא קזחסטן ומה טיב היחסים בין המדינות. קזחסטן נכבשה במהלך המאות ה-18 וה-19 על ידי הקיסרות הרוסית כחלק מהתפשטות רוסיה מזרחה ובדחיקת הגבולות שלה. היא הורכבה משבטים נוודיים. במהלך השלטון הרוסי והסובייטי היא עברה תהליך רוסיפקציה. כלומר, התושבים המקומיים למדו את השפה והתרבות הרוסית ואימצו שמות רוסיים. בנוסף לכך, תושבים רוסים וסלאבים רבים היגרו אליה או נשלחו אליה במשך הדורות. בתקופה הסובייטית עמים אף הוגלו לקזחסטן, כולל גרמנים ממזרח אירופה לאחר מלחמת העולם השנייה. ב-1991 היא זכתה בעצמאותה, ואז עלה נור סולטן אזרבייב לשלטון. למעשה, הוא נשיאה עד היום. קזחסטן היא מדינה מישורית בשטוחה לחלוטין, עם מקורות מים רבים, אך ללא הרים, ללא מוצא לים וללא כל הגנה טבעית. היא וסלית של רוסיה, שכן רוסיה רואה בה אזור חיץ דרומה. יש לה חשיבות גיאופוליטית גדולה. סין ממזרחה רואה בה מקפצה להשפעה לתוך מרכז אסיה. כך גם איראן מדרומה, וטורקיה רואה בה מדינה בעלת אוכלוסייה טורקית, ומנסה להשפיע עליה ממערב. דמוגרפית היא מורכבת מקזחים, המהווים 46% מהאוכלוסייה, רוסים, המהווים 35%; אוקראינים 5%; יחד עם מיעוטים אוזבקים, טטרים וגרמנים. 70% מהאוכלוסייה היא מוסלמית, אולם היא חילונית ברובה. הגיוון האתני הזה לא מאפשר שליטה מלאה של הממשלה הקזחי על המדינה, והוא פריצה לחדירת ההשפעה הרוסית לקזחסטן. כלכלתה מבוססת על חקלאות ובעיקר על משאבים. יש בה 3% מעתודות הנפט העולמיות, יחד עם פחם, אורניום, נחושת, עופרת, זהב, ברזל מינרלים ועוד משאבים רבים. זוהי כלכלה מבוססת משאבים ובשנים האחרונות היא החלה להתפתח לכיוון כלכלה יצרנית. למעשה כלכלת קזחסטן צומחת בעשור האחרון בקצב של 7% בשנה. היחסים הדיפלומטיים בין ישראל לקזחסטן החלו ב-1992. ב-1995 ובשנת 2000 נזרבייב ביקר בישראל. 25% מהנפט בישראל מגיע מקזחסטן, והיקף המסחר הוא 60 מיליון דולר בשנה. ישראל מייצאת נשק לקזחסטן, כולל מידע ביטחוני. ישנה גם שותפות בחקר החלל. בשנים 2011 וב-2013 ישראל שיגרה לוויינים לחלל מקזחסטן. ביקור נתניהו בדצמבר 2016 השיג מספר מטרות. ראשית, חתימה על שורת הסכמים לשיתוף פעולה במסחר טכנולוגי וקידום מחקר טכנולוגי, בנושאי תעופה, מכירת מוצרים חקלאים וטכנולוגיית מים לקזחסטן, ובתחום הביטחוני. כ-200 חברות ישראליות פועלות בקזחסטן, והייתה התקדמות ביצירת קו תעופה ישיר בין ישראל לקזחסטן. בנוסף לכך, בעקבות הביקור המוצלח, בינואר 2017, הוסר הצורך בישרות לישראלים הטסים לקזחסטן. מטרת הביקור הייתה גם לקרב בין ישראל למדינות מרכז אסיה האחרות, אולם גולת הכותרת הייתה לקבל את תמיכת קזחסטן לניסיון הישראלי להצטרף למועצת הביטחון של האו"ם ב-2019, כך שביקור זה קידם את כוחה של ישראל ברמה הכלכלית והדיפלומטית. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על יחסי ישראל-קזחסטן. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.